שבץ מוחי עלול לגרום לנכויות קשות, החל מפגיעה בראייה ועד לשיתוק מוחלט. התחלת שיקום קרוב ככל שניתן לאירוע המוחי מגדילה את הסיכויים לשיפור איכות החיים. על תהליך השיקום לאחר שבץ מוחי נשוחח עם פרופסור אביטל פאסט, שהוא מנהל מחלקת שיקום במרכז הרפואי בתל אביב. אז בוא תגיד לנו, איזה סוג של חולים מגיעים אליך, פרופסור פאסט? אנחנו רואים חולים אחרי סטרוק, שבץ מוחי. ברוב המקרים זה אנשים מבוגרים, וחלק ניכר מהם, החלק הארי בהם, זה סקימיק. זה התקף שבץ מוחי כתוצאה מחסימת כלי דם קטן או יותר גדול, שגורם לכל התופעות שאנחנו רואים בשיתוק מוחי, שמתבטא בשבץ מוחי, כן. כלומר, המוח שלנו ניזון מחמצן ומסוכר, והחמצן והסוכר מגיע דרך כלי הדם. מה שאתה אומר, איסקמיק, זה ברגע שלא מגיע דם לאזור מסוים במוח, האזור הזה מת. נכון, וזה יכול להיות כלי דם קטן ביותר, שיכול לגרום למה שאנחנו קוראים לקונה, שזה כמו חלל קטן, כמו בגבינה שוויצרית, כן. ולפעמים יש הרבה לקונות שהחולה לא יודע עליהם, והרופאים לא יודעים עליהם, כן. והחולה הוא אין לו סימפטומים. אין לו שום סימפטומים. נכון. במקרה שכלי יותר דם גדול פוגע באזור יותר קריטי, חולה יכול באופן פתאומי, לכן זה נקרא סטרוק, זה כמו כן. ברק ביום בהיר, כן. לאבד שליטה במחצית מגופו, לאבד אפשרות הבנת הדיבור, האפשרות לדבר וכו'. וגם באזורים מסוימים, לא לנשום ובגזע המוח וגם למות. כן. עכשיו, השכיחות, ככל שהגילים יותר גבוהים, השכיחות כפולה לכל עשור, מעל עשור, לגיל 50. אז ככל שהאוכלוסייה מזדקנת, אנחנו נוטים לראות יותר ויותר חולים עם סטרוק. כלומר, גורם סיכון אחד שאתה אומר זה גיל. כן. ככל שאנחנו מתבגרים. מה גורמי הסיכון האחרים? יש הרבה גורמי סיכון, אבל יש הרבה גורמי סיכון שאפשר... למנוע אותם. למנוע אותם או למתן אותם. כמו מה? לחץ דם, למשל, סכרת, השמנה, כל הסינדרום של האדם המודרני, שהדבר היחידי שהוא עושה, משתמש בשרירים של הרימוט קונטרול, ולא הולך ברגל, נוסע במעלית, לא מפעיל את גופו, משמין, לחץ הדם שלו לא בדיוק מטופל, הוא מפתח סכרת מטייפ 2 בעקבות השמנת יתר. סכרת של הגיל המבוגר, נכון. כן. כל אלה מהווים גורמי סיכון שתורמים להעלאה של השכיחות. של סטרוק, וההתערבות הנוחה והאמיתית היא פשוט להיות אקטיבי, לאכול בצורה בריאה ולהוריד את גורמי הסיכון, למתן אותם. לחץ דם זה דבר שהוא נפוץ, אנשים נוטים להתעלם ממנו, הוא בדיוק כמו גנב בחדר המיטות כשאתה יושב. מוצח שקט, מתגנב נכון, בשקט כמו שאתה אתה אומר. אתה לא יודע, ועד שהוא לא מופיע בבת אחת, אתה מתעלם ממנו, לכן צריך ללכת לרופאים, לעשות בדיקות תקופתיות, יש היום תרופות מעולות והרבה תרופות. ללחץ דם, אז אם סוג מסוים של תופעות הלוואי גורמות לחולה לא לתפקד או שהוא לא סובל אותן, ילך לרופא, יחליף את התרופות וימתן את לחץ הדם. זה מוריד בצורה ניכרת את גורמי הסיכון. דבר נוסף זה עישון, שזה שוב אותה תופעה של חיים מודרני עם סטרס, שגם שותף לכל הגורמים האחרים שהזכרנו. הסטרס עצמו הוא גם גורם סיכון. נכון. איזה סוג של חולים מגיעים אליך למחלקה, פרופסור פאסט? מגיעים אלינו חולים מכל הסוגים, גם חולים עם סטרוק. אנחנו רואים חולים אחרי תאונות דרכים, חולים אחרי חבלות, טראומה, חולים שיש להם בעיות שרירים, מחלות עצבים, כמו מולטיפל סקלרוזיס, פרקינסון, כל מי שיש לו דפיציט שניתן לשפר, אנשים שמעוניינים קוגניטיבית להשתפר, לעבוד, ויש להם גם את הפוטנציאל להשתפר. ואלה גם כוללים חולי סטרוק. אתה מדבר על הפוטנציאל להשתקם. כן. מה אותו פוטנציאל להשתקם? זה פוטנציאל גופני, פוטנציאל נפשי, או גם וגם? גם וגם. בוא תפרט כן. את זה קצת. אדם שהוא, שאין לו עניין להשקיע. יש אנשים שאו בגלל דיכאון, או בגלל אפתיה, או בגלל שזה מה שהם החליטו, זה גורלם, לא מעוניינים. גמרנו, אני רוצה ללכת. כן, אני לא רוצה, לא יכול ללכת, אני לא מעוניין, אני לא מעוניין שיגעו בי, לא מעוניין שיתעסקו איתי, זה בן אדם שאין לו פוטנציאל, משום שהוא לא מעוניין בזה. הוא לא ישתף פעולה. הוא לא ישתף פעולה. בצד השני ישנו הגורם הגופני, וזה מה נשאר כתוצאה מאותה מחלה, ועל מה אפשר לעבוד. זאת אומרת, חולי סטרוק. כמה יש מוח וכמה יש חורים של גבינה שוויצרית. נכון, ומה בפריפריה עובד ולא עובד. אז חולה שהוא משותק לחלוטין, הסיכוי, יש חולים שהם חולי סטרוק, שבץ מוחי, שיש להם פגיעה באזור מאוד קריטי, ויש להם שיתוק מלא. חולים כאלה יותר קשה לשקם, וגם המטרה יותר מוגבלת. חולים שיש להם חולשה,
שלא איבדו לחלוטין את כוח ההנאה של הגפיים, בהם אפשר לקוות ליותר. עכשיו, צריך הבנה, אתה אמרת צריך שיתוף פעולה, אבל אם חולה לא מבין מה שאתה אומר לו, לא מדבר, ניתן, לא שהוא לא מדבר, הוא יכול לא לדבר ולהבין, אבל הוא יכול לא לדבר ולא להבין. גם אותו אתה יכול לשקם? חולה שלא מבין הרבה יותר קשה, זה כמו חולה שיש לו דמנציה. אתה יכול להגיד לו מה שאתה רוצה, החולה לא שומע. תרים יד, תוריד יד, הוא לא מבין, הוא לא שם. לכן בחולה כזה הרבה יותר קשה וצריך המון סבלנות. דבר נוסף שאנחנו למדנו עם השנים האחרונות, שבייחוד בשבץ מוחי, ההתערבות ככל שהיא מוקדמת יותר טובה. יש מה שנקרא window of opportunity. כן. חלון הזדמנויות. חלון הזדמנויות. שזה למעשה השבועות הראשונים, 12 שבועות ראשונים. אני לא אומר שאין שיפור לטווח יותר ארוך, אבל ככל שמקדימים לשקם את החולה, ככה החלון עדיין פתוח והאפשרות לשיקום ולשיפור גדלה. כי הייתה פעם גישה שלפחות בחודש הראשון אין מה לעשות, כאילו עם החולה הוא צריך לנוח, הוא צריך, אתה אומר שהיום כמה שיותר מהר, אפילו אחרי שבועיים, שבוע, להעביר אותו להתחיל. אפילו לא שבועיים, לא. אפילו בבית חולים, במחלקה. תראה, הגישה, כן, הסורווייבל של חולי סטרוק השתפר כשפתחו יחידות טיפול נמרץ בסטרוק, כן. בתוך המחלקות הנוירולוגיות, לך שהתייצב החולה של סכנת חיים, בתוך היחידה כבר נמצאות פיזיותרפיסטיות, וברגע שהחולה יכול לצאת, הוא צריך לעבור למחלקת שיקום, איפה שהשיקום הוא יותר אינטנסיבי. ובחולים כאלה, ככל שמתחילים מוקדם, ככה ההזדמנות להשתפר גדלה. תדע, הבעיה, אתה צודק, אבל הבעיה היא לפעמים שאני מטפל בחולים האלה, ואני מתחיל את השיקום, את הפיזיותרפיה כבר במחלקה, אבל לפעמים לוקח זמן עד שיש מקום במחלקות שיקום, ועד שמוכנים לקלוט אותו במחלקות שיקום, וזה כבר לא תלוי, לא בנו ולא בכם. כי, נכון, כי יש מצוקה של חוסר מיטות, גם במחלקות שיקום. יש כמובן עומס ניכר בבית החולים, ולכן אנחנו עושים טריאז', אנחנו עושים מיון של מי שיכול לבוא, ומשתדלים לקבל אותם כמה שיותר מוקדם. אבל, למשל, אפשר ללמד בני המשפחה לעשות, להתערב בטיפול, להראות להם איך, למשל, להניע גפה, איך להסביר, למשל, אם החולה משותק ביד שמאל, הנטייה הטבעית, לתת לו הכל לעשות ביד ימין. וזאת הנטייה לא נכונה. זאת הטעות. זאת הטעות. חולה שיש לו דפיסיט בחלל ולא רואה למשל היטב את חלל בצד ימין, דווקא מאותו צד של החלל לגשת אליו ולהכריח את החולה לא להתעלם מאותו צד. וזה גורם לחלקים במוח להשתקם או מה זה עושה? כי אם חלק במוח מת וחולה נגיד לא רואה את שדה הראייה הימני שלו, וכמה שתבוא מצד ימין הוא לא יראה. כלומר, מה זה ילמד אותו? או להזיז את הראש כשהוא שומע איזה גירוי מהצד? גם וגם. א', לעשות קומפנסציה לידי הזזת ראש. אבל מה שאחד הדברים הדרמטיים ביותר שאנחנו מעריכים בשנים האחרונות, הדיקטום בעבר היה שהמוח הוא hard-wired. המוח לא משתנה. והיום אנחנו יודעים שעל ידי מניפולציה של הפריפריה, על ידי תרגילים, תנועתיות בפריפריה, אנחנו למעשה מתרגלים את המוח, ויש ריאורגניזציה של המוח שלומד לעשות קומפנסציה על אותם חלקים שעבדו, ועושה שיפטינג, כן, של בסדר. פעילויות לחלקים סמוכים או למקומות אחרים, ועל ידי כך החולה יכול להשתפר. וזה כמובן נכון, ככל שהאיש יותר צעיר, הסיכוי גם יותר טוב. תמיד. אבל כשאנחנו מדברים על שיקום, חשוב מאוד להסביר לאנשים, שיקום במצב מסוים החולה יחזור להיות כפי שהוא היה, או כמעט כפי שהוא היה, אבל במצבים אחרים אנחנו צריכים להגיע למקסימום שאנחנו יכולים עם הנכות שיש לו, כי לא הכל אפשר לשקם. נכון, אז אנחנו, יש לנו מטרות, אנחנו מגדירים מטרות. אני אתמול הייתי עם משפחה, והמשפחה חושבת שהחולה יכול ללכת. ומחר ילך הביתה ויכול לחיים רגילים. נכון, והכל ישוב לקדמותו, והתפקיד שלי זה reality check, להגיד לא. המטרה היא שלנו, נגיד, במקרה מסוים ללכת עם הליכון, או במקרה אחר עם כיסא גלגלים. ויש איכות גם של חיים בכיסא גלגלים. חיים לא נגמרים ברגע שאתה מותק לכיסא גלגלים. אתה פיתחת מערכת שהיום נמצאת בארצות הברית באחד המרכזים הרפואיים הגדולים ביותר. ספר לנו בדקה שנשארה עליה. כן, המערכת היא, אנחנו קוראים לה נאביגטור, זו מערכת שמאפשרת להוליך חולים כשהם סספנדד, תלויים, כן. על ידי, במשקל מלא או חלק ממשקל הגוף, והם יכולים ללכת, המערכת נוסעת בעקבותיהם, חולי סטרוק למשל. כן, אנחנו רואים אותה, כן. עכשיו על המסך. אנחנו, כן. רואים פה, המערכת מאפשרת